לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, הסוף מעשה ומחשבה תחילה, וחדודי. שבת שלום, ברוכים הבאים לבית תפילה ישראלי בנמל תל אביב. אנחנו מאוד מתרגשים מדי שבת להיות במקום הזה, הבית כנסת הגדול של תל אביב, הכי גדול והכי יפה, תחת כיפת השמיים, עם הים מאחורינו, עם השמש השוקעת עוד מעט ותסמן לנו את כניסת השבת. זה באמת מרגש, ואין הרבה מקומות בעולם שדבר כזה יכול להתרחש, הקבלת שבת שאנחנו עושים, האירוע הזה, שהוא לא רק מתאים לכל מי שבא לכאן במיוחד בגלל שהוא שמע שיש פה תפילה או קבלת שבת, אלא גם אלה שעוברים פה במקרה ופתאום מגלים שיש פה איזשהו משהו שמדבר אליהם ומצטרפים, ואנחנו יודעים שיש הרבה כאלה. מה שהולך לקרות כאן בשעה ורבע הקרובות זה קבלת שבת שמשלבת ישן וחדש. הטקסטים שמופיעים בסידור הם בעצם המפה שאיתה אנחנו נעשה את המסע הזה בשעה ורבע הקרובות. לקחת פסק זמן ולא לחשוב, לשבת מול הים ולא לדאוג, לתת לראש לנוח מהפיצוצים, לתת ללב לנוח מהלחצים. מזה כמה שנים אנחנו עושים פה תפילה בנמל, קבלת שבת, כל יום שישי בערב במשך הקיץ, פה מול הים. אנחנו קהילה פלורליסטית, עושים תפילה מסורתית עם שילוב של טקסטים מודרניים ושירה ישראלית מודרנית. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים כאן יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים כאן יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב. אנחנו נמצאים פה רגע לפני שהשמש שוקעת, לפני שהשבת עומדת להיכנס כאן בתל אביב, והרגע הקסום הזה אנחנו מעצימים אותו מדי שבת, מדי יום שישי כאן בנמל, עם זה 500, 600, 700 איש שמגיעים לכאן ושרים ביחד, מתפללים ביחד עם השקיעה. אנחנו משפחה מסורתית, סקרן אותי מאוד לדעת איך מתנהלת קבלת שבת בפרהסיה. זה עושה לי טוב, כי אני באה מהמקום הזה ואני שמחה שיש עוד אנשים שזה אכפת להם ונעים להם. אווירה נחמדה, אווירה יהודית, ישראלית, ממש מרגש אותי. משה ובני ישראל לחנו שירה. אני מאוד אוהבת את האווירה, את המוזיקה, את השירה, זה גדול, תעשו את זה כל שנה, כל השנה. שמע ישראל בית תפילה ישראלי מנסה להציע איזושהי אלטרנטיבה של חיים יהודיים עמוקים, משמעותיים, מחויבים חברתית, וגם נותן לי את הכלים להיות מעורב ולהיות מחויב לתיקון עולם דווקא מהמקום היהודי. כמו למשל סדר פסח לפליטים שאנחנו עושים מדי שנה,
או כמו פעילות שאנחנו עושים במעון למפגרים, זה לא נגמר בתפילה ואיזושהי לעשות נחמד לעצמנו, אלא התפילה היא בעצם מקפצה לעשייה, וזה מה שאנחנו מציעים לעשות כאן. יש משהו בשעת חסד הזאת של בין השבוע הרגיל והחולין והעמוס בעבודה וכל שאר הדברים, והכניסה הזאת לשבת שהיא נותנת איזשהו פתח לאיזשהו משהו יותר הזדמנות רוחנית לאנשים להתחבר למשהו מעל ומעבר ליום יום. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, יהיו לרצון ועל כל ישראל זון עולם אשר מלך בטרם כל הציל דברה לעת נסף חפצו כל אזי מלך שמוני אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה ותפעל זון עולם אשר מלך בטרם כל הציל דברה לעת נסף חפצו כל אזי מלך שמוני אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד ותפעל והוא היה והוא עובד